חיפשנו מקום ככה שקט, אינטימי, בלי הרבה אנשים, בלי כל עם ישראל ככה, בשביל לבדוק מה אנשים חושבים על החזרה של המרפסת לעוד עונה, אז הגענו כאן לנמל תל אביב. מרפסת חוזרת לעוד עונה, עונה מספר 2, האם אתם מתרגשות? אין לי מושג מה זה. אני לא יודע מה זה מרפסת, אין לי מושג מה זה. מרפסת? מה זה? מה זה המרפסת? לא שמעתי על העונה הזאת. לא מכיר, מה זה יוטיוב? מה? המרפסת, התוכנית? מי? לא ראיתי את התוכנית. המרפסת עם הסטנדאפיסט ארז קליימן? אין לי מושג. לא יודע מי הוא. איזו פינה הכי אהבת בעונה הראשונה של המרפסת? מה זה מרפסת? את לא מכירה את התוכנית המרפסת?